ועכשיו לפינתנו של חוקר, לפינתו של חוקר המוזיקה הנועז דודי פטימר, מייסד הדודיפדיה, חוקר של מוזיקה עברית, מוזיקאים ישראלים, מציל מורשת אבות של המון מוזיקה נהדרת. שלום לך דודי. אהלן קובי, מועדים לשמחה, מה שלומך? זמנים וזמנים לססון, ושלומי כן. בסדר, קצת כן. הארץ בוערת קצת. ו... כן, אבל אני חייב להודות שכששמעתי את סמלת כלולות של המעפיל, שלישת המעפיל, זה היה כאילו משמח ברמות. נכון? איזה מקצה. איזה קול יש לך. לגמרי, ממש מרים. מגניב. תגיד, הבאת לנו משהו מרים? כן, האמת שיצא לנו קצת להתכתב השבוע, ובמקרה נתקלת באיזה צמד, בוא נגיד שלא ידעתי מאיפה הבאת אותו, כאילו, מה זאת אומרת מאיפה הבאת אותו? ידעתי מאיפה הבאת אותו, מהיוטיוב, אבל... תשמע, אני חומד את הערוץ שלך, הדודיפדיה, זה ערוץ מטורף, יש שם אוצרות מדהימים, ואני רוצה רק שהערוץ הזה ינגן כל היום בבית, ממש. אז מצאתי משהו ממש מגניב, ו... הנה, אתה כן, תספר אז, לנו. אז, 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 אז זה משהו שאתה דווקא ככה דלית, צמד בשם אלכסנדרה ועודד. Oh. עכשיו, אם אנחנו אומרים אלכסנדרה ועודד, זה כאילו לא נותן לך איזה משהו, אתה יודע, לא מעלה איזה אסוציאציה כלשהי. לא. אבל אם אני אומר אלכסנדרה, ואני מזכיר את השם שלה עם תקוות ימי, שזה אחד השירים היפים של שייקה פייקוב, זה באמת היה להיט ענק בתקופה היא, mm-hmm. אז כן, הוותיקים, הזכרו אותה, היא הייתה זמרת אלכסנדרה פרידמן, היא עלתה לארץ מרומניה בתחילת שנות ה-60, בלי לדעת כל כך עברית, אבל היא התברגה, אתה יודע, אז הייתה תחרות תשואות ראשונות, mm-hmm. תוכנית כישרונות צעירים של כל ישראל, שם היא פרצה, ואז התחילו להחתים אותה על כל מיני חוזים, וניסו לעשות ממנה זמרת פופ. רומניה, זמרת... אגב, היא ארץ עם תרבות פופ מאוד מפותחת ומעניינת, ב-70s בעיקר. יש שם איזה זמר רומני בשם דן ספרטרו, בהזדמנות אני אשלח לך, הוא זמר רומני ששר ברומניה פופ מטורף. מגניב. בקיצור, אז אלכסנדרה חברה לעודד זמיר. עודד זמיר היה יוצא להקת הנחל, הוא היה כבר בעל ניסיון בצמדים, הוא היה בצמד בשם הפנינים הכחולות, יחד עם תמיר הירדני מטדי הפקות. ואחרי שהצמד הזה התפרק, הוא חבר לאלכסנדרה והם הקימו צמד שאמור להיות צמד פופ. והם החליטו להתחכם ולקרוא לעצמם אלכסנדרה ועודד. כן, בלי לדפוק איזה שם עזוי, נכון. כמו הפנינים הכחולות או כל מיני זה. והיו להם כמה לעיתים, בוקר חדש ורוח ערב, אלו השירים הבולטים. Mm-hmm. אבל אתה דווקא בחרת שיר שהוא הכי פחות מוכר. שמשבח את הפלסטיק, החומר הזה שאנחנו שרויים בתוכו. מלא פלסטיק בחיים, המשקפיים שלי מפלסטיק. כן, הכל היום מפלסטיק, ושיר בשם פלסטיק שטלמה אליגון כתבה, מוניה מריליו הלחין, ודוד קרבושה עשה את העיבוד. זה בעצם שיר די פאן כזה, שיר כיפי כזה. כן, שיר מחייך. ובכלל, כל הצמד הזה הוא צמד חייכני, הצמד הזה שרד בערך איזה 3 שנים, הם התפרקו ב-72. ואגב, אלכסנדרה בשלב מסוים נסעה לארצות הברית, הופיע במועדון סירוקו של אריסן בניו יורק, וב... כמו כולם. איפשהו, כן, איפשהו במשך השנים היא הפסיקה להופיע, היא היום מנהלת עסק למכוניות, מבחינת מכוניות אגב. טוב, בארץ? ב... לא, לא, בארצות הברית, היא חיה בארצות הברית מאז, בשנת 80. הבנתי, אתה בשירוקו ונשארה שם. בדיוק, ואגב עודד זמיר גם נסע לארצות הברית. אף אחד מהם לא עוסק בפלסטיק. לא, לא, עודד זמיר עסק ב... היה לו עסק לפאות, לשמן, והוא מדריך טיולים היה, והוא נפטר לפני איזה שנתיים, שלוש. והנה, אנחנו עכשיו מחיים את הצמד הזה מחדש. אז אלכסנדרה, אם את שומעת אותנו, והיא בטוח תשמע, אני אשלח לה את זה בפייסבוק. אז זה בשבילך, ובשביל המאזינים. הנה, שיר סימפטי מזמנים עברו. קובי, אני רק חייב ברשותך רק לציין במשפט קטן, שהיום נפטר דדי בן עמי, שהוא היה כוכב פופ. בשנות ה-70 היה לו להיט דזדמונה. בתקופה ההיא, נפטר מקורונה, הוא היה רב וכל זה, אז גם... מראשוני החוזרים בתשובה. כן, בדיוק, בדיוק. יפה, יפה שהזכרנו אותו. טוב, בוא נשמע את השיר הזה. יאללה. תודה, דודי פטימר. תודה, קובי. חוקר מוזיקה. יס. עכשיו קצת פלסטיק. לכלב שמחיים יש רצועה מפלסטיק, זה
זה משהו פנטסטיק וזול יותר מאור אפשר ללחוץ במים וקל יותר לקשור פלסטיק, פלסטיק, קנונה פלסטיק איזו המצאה מוצלחת תיבחן ויופי יחד ככה כל יותר פשוט בבית של מר חיים ישנם פרחים מפלסטיק זה משהו פנטסטיק מתאים לרעיתים צריך לקנות רק פעם תמיד המטריים בבית של מר חיים ישנו פסנתר מפלסטיק זה משהו פנטסטיק הוא מנגן מהר שופטים וגם בטהובן או כל דבר אחר פלסטיק, פלסטיק קנו רק פלסטיק איזו המצאה מוצלחת תיבחן ביום ויום יחד ככה כל יותר פשוט לגברת ולמר חיים יש ילדים מפלסטיק זה משהו פנטסטיק מחונכים מאוד לפי רצת קבוע אותו מכין הדוד אישה יש למר חיים אופה עוגות מפלסטיק זה משהו פנטסטיק ונוח לעיכול אם יש קבע מפלסטיק אף פעם אין שלשול פלסטיק, פלסטיק קנו רק פלסטיק איזו המצאה מוצלחת תיבחן ויופי יחד ככה כל יותר פשוט לאחרונה מר חיים רחש לו לב מפלסטיק זה משהו פנטסטיק מגזע משוכלל לא מתקלקל במים ולא נשבר בכלל פלסטיק, פלסטיק, פלסטיק קנו רק פלסטיק, קנו רק פלסטיק איזו המצאה מוצלחת תיבחן ויופי יחד ככה כל יותר פשוט ועכשיו הגענו לפינתנו